יאללה, נסתכל, כולם עליי. נשאר בשער, טוב, קובי, מחצית שנייה, אני אדבר עליה בעיקר. החזקתם המון בכדור. יש בעיה, אולי עם חלק התקפי טיפה יותר מרוכז, יכולתם להוציא פה לפחות היום נקודה. יש לו ספק, אני חושב שמחצית ראשונה, שנייה, סליחה, עלינו טוב למחצית. לא יצרנו מספיק מצבים בחלק ההתקפי. המאבק יהיה עד הסוף, אתם רואים, יהיה קשה עד הסוף. אבל אני מאמין שבסופו של דבר אנחנו יודעים להוציא את הנקודות מאיפה שנצטרך. חבל, כי מכבי חיפה לא שיחקו טוב היום, גם לא שאנחנו שיחקנו טוב, אבל יכולנו להוציא היום הרבה יותר. קובי, אפשר להגיד שנתת להם הרבה כבוד? במיוחד במחצית השנייה. אני לא יודע עם הרבה כבוד, אנחנו... עובדה שבאנו לפה שחק התקפי, עם שחקנים התקפי, אבל לא יצרנו מספיק מצבים כדי לנצח את המשחק. לא באתי מחצית שנייה אפילו לשער, בקושי. אבל אנחנו נעבוד על מה שצריך, נשפר את מה שצריך. אני מאוד מקווה שניקח נקודות. בוא נדבר קצת על ענייני רכש, עסקה דני פרדה, היא עומדת להיסגר, איפה היא נמצאת כרגע? גם לגבי סינתיה אוסלליך, ולגבי השחקן עצמו, פרדה אתמול לא מגיע לאימון, בלי להודיע לכם. מה קורה עם זה? אני יודע שאמורה להיות עסקה, אבל מעבר לזה אני לא נכנס לפרטי פרטים. דני לא הגיע לאימון על דעת עצמו, שזה הוא גם לא התלבש היום. הוא שם מהסגל בינתיים. הוא שם מהמשחק היום. יישב, נחליט אחרי המשחק. 5 דקות אחרי המשחק, אז לא נקבל החלטות מהירות. בסופו של דבר אנחנו נעשה מה שהכי טוב לקבוצה, למועדון ולכולם. אוקיי, לגבי קריסטיה, השחרור שלו לא הגיע, אבל אנחנו מבינים כבר שהוא ישחק או שבוע הבא או בעוד שבועיים. אני מאמין שהשחרור שלו הגיע בשבוע הקרוב. הוא גם חזר אחרי פגרה שם של 2.5 שבועות, אז הוא מתאמן 2 אימונים ביום, אז ייקח לו עוד 4-5 אימונים כדי לחזור לעצמו. יש לנו זמן בשבילו, אבל אנחנו מאוד מקווים שהוא... יש לו רזומה, הוא שחקן מצוין, מאוד מקווה שהוא יעזור לנו בהמשך. מכבי פתח תקווה תישאר בליגה? בלי שום ספק. תודה.